ברוך הוא, אומר החזון איש, ביום הזה היה חיוך גדול של ההשגחה העליונה לעם ישראל. אין ספק שזה יום שיש בו כוח גדול, עוצמה גדולה, אבל לראיה, הנה אתם רואים שביום הזה הפך להיות יום של תורה כזה שאי אפשר לתאר אותו. אז נעשו איתנו ניסים ונפלאות ונעשים איתנו ניסים ונפלאות. ואם אנחנו רוצים קצת לעמוד על עצמנו ולהבין מי אנחנו, אתם יודעים, אחד הבעיות שלנו, אנחנו לא מבינים מי אנחנו. מי אתה? אני בן אדם. לא, אתה פשוט לא הבנת מי אתה ומה אתה ולאן אתה שייך. התנא באבות אומר, חביבים ישראל שנקראו בנים למקום. שנאמר, בנים אתם לאדוני אלוהיכם. חיבה יתרה נודעת להם שנקראו בנים למקום. היה אחד החכמים הגדולים שקראו לו הרב חיים קרייזווירד. כך היה שמו, היה תלמיד חכם גדול ועצום, הרב עובדיה מאוד אהב אותו, הוא היה בקי עצום בש"ס. תלמיד חכם, מתמיד גדול. והוא שאל שאלה. הוא אומר, אני לא מבין מה אומר התנא באבות. הוא אומר, שנים אני מתהלך עם שאלה, ואני לא יודע מה התשובה. חביבים ישראל שנקראים בנים למקום, הבנתי, וואו. שנאמר, בנים אתם לאדוני אלוהיכם, גם הבנתי. מה ההמשך? חיבה יתרה נודעת להם שנקראו בנים למקום. מה הוסיף התנא במילים הללו? חיבה יתרה נודעת להם שנקראו בנים למקום. מישהו הבין פה משהו שהתנא הוסיף? הבנו שאנחנו חביבים, מה התנא הוסיף? וידוע שדברי חז"ל, כל דבריהם כגחלי אש. אין אות, כמו שבתורה שבכתב, אין אות חלילה מיותרת ולא קוצו של יוד, גם דברי חז"ל אין מילה מיותרת. תראו בגמרא, מתעכבים על כל מילה, למה אמר תנא ככה ולמה אמר ככה, אין סתם. אז מה מתכוון התנא? אומר הרב, שאני מתהלכתי עם השאלה הזו, עד שקיבלתי תשובה משמיים על ידי מעשה שראיתי בעיניי. מה קרה? אומר הרב, שאחרי השואה, איפה היכן שהוא היה גר, עדיין ריח של אבק שריפה באוויר, יש אנשים שאיבדו את יקיריהם, יש כאלה שלא יודעים מה קרה, מה עלה בגורלם של יקיריהם. יום אחד, דפיקות בדלת. הרב פותח את הדלת, רואה איזה יהודי ישיש, שכן שלו. כבוד הרב, אתה יכול לעשות, לעזור לי? אומר לו, בשמחה, כנס, בוא נשמע. שב, אתה רוצה כוס תה, הרב? לא באתי עד פה בשביל כוס תה. אני רוצה לבקש מהרב טובה. אומר לו, בשמחה, מה שמה אני יכול לעזור? אומר לו, כבוד הרב, אני לא יודע מי נשאר מהמשפחה, אני לא יודע מי, מה, אין לי מושג. אבל יש לי פה חבילה של חשבונות של כסף שיש לי בבנק בשוויץ. אם תוכל, אם תפגוש יום אחד את הבן שלי, כי הוא היחידי שיכול להיות שנשאר, תן לו את זה. אמר לו הרב בשמחה, אני אשמור את זה אצלי, ואם אני אפגוש אותו, אז אני אתן לו. תודה רבה. הרב שם את זה אצלו בבית, רבותיי עוברים מאז 15 שנה. שום דבר לא בא ולא פעל, שום דבר. יום אחד הרב אומר, אני עולה על רכבת ונוסע. נוסע, נוסע. באמצע הדרך, תחנה, עולה מישהו מהתחנה, יהודי שנראה ירחם השם ישמור ויציל. שיער שלו מגודל פרא, בגדים שלו קרועים. הריח שיוצא ממנו ירחם השם ישמור ויציל. נראה נורא ואיום. ואיפה מצא מקום לשבת בבקשה? בדיוק ישב ליד הרב. ואז הוא אומר לו, אתה רב, נכון? תגיד, אני יכול לשאול אותך שאלה? אמר לו, כן. תגיד לי. הוא אומר לו שהוא כבר במשך 18 שנה, 19 שנה, מסתובב ברחובות, עני מרוד, אין לו מה לאכול, מה לשתות, יושן לילות ללא שינה, לפעמים ישן על ספסל עד שבא פקח ומעיף אותו, לפעמים בפארק על הדשא עד שמעיפים אותו. אין לו שינה. מקלחת מן דחר שמה. בקיצור, לפעמים ימים שלמים שבו לא בא אוכל לפיו. הרב, מה יהיה? מה אתה אומר? אומר לו הרב, השם יעזור, שועת השם כערף עין. אומר לו הרב, את זה אני שומע כבר מלא, תן לי איזה, מה יהיה? אומר לו הרב, תשמע, אני מבין ללבך, זה לא פשוט, זה לא קל. השם יעזור, תראה, אנחנו לא מבינים חשבונות שמיים, כל אחד מה בא בגלגול לתקן, אנחנו לא מבינים כלום, אבל אתה צריך לדעת
אל אמונה ואין עוול צדיק וישר הוא. והרב מחזק אותו, והם מתחילים לדבר ביניהם, ואז הרב שואל אותו, מה שמך? אז הוא אומר לו, שלמה, מה המשפחה שלך? אומר לו, מושקוביץ. שלמה מושקוביץ. אתה זוכר אולי איפה היו גרים עוריך? הוא נותן לו את הכתובת, הרב השתגע. הזקן שהיה אצלו זה היה מושקוביץ. והכתובת שהוא נותן זה בדיוק אותה כתובת. אומר לו, תגיד, יש לך תעודת זהות? אומר לו, במקרה את זה יש לי, הוא נותן לו. הוא זוכר את התעודת זהות של הזקן, הוא זוכר את השם שלו, הוא זוכר הכל, הוא מסתכל. אומר לו, תגיד לי, איך קראו לאבא שלך? אומר לו את השם, הוא מסתכל. אומר לו, בוא נרד בתחנה. אומר לו, מה? בוא נרד בתחנה. בוא איתי, מה אכפת לך? יורד אותו בתחנה, לוקח אותו לספר. אומר לו, יא חביבי, לספר אותו. אומר לו, זה צריך להביא עם כסח עד דשץ, כן, מה יש לו? זה לא ראש. תחיל לספר אותו. וואו, שיער שלו כמו צמר פלדה. והוא מספר אותו. סיים לספר אותו, לקח אותו לבית מרחץ. מבית מרחץ הלך לחנות, קנה לו חליפה, חולצה, נעליים, הדביש אותו, לא תאמין שזה אותו בן אדם. אמר לו, אתה רעב? מה זה רעב? זה עבר את הסף, אני כבר יודע. אמר, דוד למסעדה, אני אוכל את המלצר. אמר לו, בוא. לוקח אותו למסעדה, אומר לו, מה אתה רוצה לאכול? אמר לו, אני רוצה הכל. אמר לו, תזמין מה שאתה רוצה. אמר לו, זה אין לך יקר, אמר לו, מה אכפת לך, תוכל. הוא מזמין את זה, ומזמין את זה, ומזמין את זה. אומר לו, לשתות, אומר לו, הכל. תביא יין, תביא זה, שתה. אומר לו, קינוחים, אומר לו, תביא כל הסוגים. בקיצור, הבן אדם אכל, כמו שהוא לא אכל בחיים שלו. אמר לו, תשמע, שהקדוש ברוך הוא יסביע אותך כמו שהסבעת אותי. אמר לו, יאללה, רכת המזוח, צריכים ללכת. לאן הולכים? הוא לא תשאל שאלות, בוא. הוא נוסע איתו הביתה. הם מגיעים הביתה, אומר לו, בוא נעזור, האזור שלי. הוא אומר לו, כן. בוא, יש לי הפתעה בשבילך. פותח את המגירה, הוא מוציא לו את התכריך של החשבונות בשוויץ, אומר לו, זה אבא שלך השאיר לך פה, 15 שנה זה פה. הוא הלך לבנק, אתם יודעים כמה כסף היה שם? 10 מיליון דולר. התברר שהבחור הזה עשיר. הוא מסתובב ברחובות, יושב על ספסלים, והוא לא יודע שמחכה לו 10 מיליון דולר. אומר הרב קרייסביר, שאלתי את תלמידיי, תגידו נא לי, בניי, ידידיי, האם אותו אז איש, אותו הומלס, שהיה ברחובות על ספסלים וישן על מדשאות ולא התקלח ולא אכל ולא שתה, באותם 15 שנה, מה הוא היה, עני או עשיר? אומר לו, עשיר. היה לו 10 מיליון דולר, כולו ידע. אמר להם הרב, טעות. הוא היה עני. כי מי שיש לו 15 מיליון דולר, או 100 מיליון דולר, או 100 מיליארד, והוא לא יודע שיש לו, אז אין לו. אמר, עכשיו הבנתי מה אומר התנא באבות. חביבים ישראל שנקראו בנים למקום. מתי? כשחיבה יתרה נודעת להם. כשאתה יודע מה אתה שווה. אבל מי שלא יודע מה הוא שווה, הוא לא יודע מה זה יהודי. הוא חושב שיהודי זה לאום. יש יהודי, יש אמריקאי, יש צ'רקסי, יש גרוזיני, יש רוסי, אז יש גם יהודי. לא. יהודי זה בן של מלך. בנים אתם לאדוני אלוהיכם. רבותיי, אם אנחנו נבין מה המשמעות של בנים, לא בנים של בן אדם, בנים של הקדוש ברוך הוא. החתם סופר, תקשיבו מה אומר החתם סופר, תראו איזה נפלא, מבהיל. אומר החתם סופר, תראה, הגמרא אומרת שאת העולם הזה ברא, את העולם, את כל העולם כולו, עם הגלקסיות, ברא הקדוש ברוך הוא כביכול, אין לקדוש ברוך הוא גובל אדמות הגוף, אבל כביכול ברא הקדוש ברוך הוא את העולם ביד אחת, שנאמר, ידי עשית ארץ. ידי זה יד אחת. אז העולם כולו נברא כביכול ביד אחת. מקדש יותר גדול מהעולם, שנאמר, מקדש השם כוננו, שני ידיים. זה מקדש יותר גדול מכל העולם. מי יותר גדול מהמקדש? השבת. מה קראנו פרשת קדושים השבוע? מה כתוב שם? מקדשי תיראו ואת שבתותיי תשמרו. רש"י, שבתותיי תשמרו, מכאן שאין בניית המקדש דוחה שבת. מי יותר גדול? השבת או המקדש? שבת. מי יותר גדול עכשיו מהשבת? תגידו לי, יהודי בר מינן שהוא חולה בשבת, והוא הולך, והוא בסכנת חיים, מותר לחלל עליו שבת? בטח. פיקוח נפש דוחה כל התורה.
פעולה שנאמר בחי בהם ולא שימות בהם. אז יהודי יותר גדול מהשבת. אומר החתם סופר, עכשיו תבין, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע, ראשי תיבות, שבת, מקדש, עולם. ומעליהם ישראל, זה היהודי. הוא יותר גדול משלושתם. ומעליהם השם אלוקנו שהוא השם אחד. אתה הבנת מה אתה שווה? זה דף הבעיה שלנו, אנשים מעריכים את עצמם. אבל אתה אדם שיהיה לו עכשיו יעלום, הוא מצא יעלום שווה 100 מיליארד דולר, אבל הוא חושב שזה זכוכית, יש לו או אין לו? אין לו. אתה יודע למה אין לו? כי הוא לא יודע מה יש לו ביד. אז הוא ימכור את זה בשביל שקל. אתם יודעים, פעם מישהו שאל אותי שאלה מאוד מעניינת. הוא אומר, כבוד הרב, יש לי שאלה אליך. אמרתי לו, כן. תגיד, המצב לא פשוט, המצב בטטה, המצב שוקו, יש אנשים שלהם כל מיני הגדרות. תגיד לי, כבוד הרב, אני... אומרים ששכר מצווה באי על מלאקה, אין שכר מצוות בעולם הזה, כי כל העולם הזה לא מספיק שלם על מצווה אחת. אני מסכים, מה אכפת לך? יש לי מלא מצוות. יש כאלה שלהם עודפי ייצוא. יש לי מלא מצוות. אני מוכן לוותר על מצווה אחת, לולב אחד, תפילין אחד, לוותר, שהשם ייתן לי עכשיו 100 מיליון דולר, ואני מוותר על המצווה. זה יישאר לי תרגע, אתה מוצא 100 מיליון דולר? לא, אני חי, אני אעשה מלא מצוות גם. מה אתה אומר, הוא ייתן לי? הנה, הוא לא ייתן לי, אז זה איפה, איפה, איפה. תשמעו איזה משל יצא לי בסייעת הדשמי, אמרתי לו, יש לי משל בשבילך. אמר לי מה? אמרתי לו, תראה. ילד, מוישי, הולך בבוקר לבית הספר, כיתה א', והוא הקדים לצאת מביתו. הלימודים מתחילים ב-8, והוא יצא בשעה 7:30. הוא ראה שיש לו זמן, בדרך לבית הספר, יש גינה, גינת משחקים, אז הוא ישב לו בחול, הוא התחיל לעשות ארמון. אבל בתוך שהוא משחק בחול, הוא מצא, הוא רואה משהו נוצץ. איזה ג'ולה יפה, שם אותה בכיס. שכח ממנה, ולא נדע כי בא אל קרבנה. הלך לבית הספר, סיים את הלימודים, בחזור הוא נכנס לקיוסק. מי שזוכר, כשאני הייתי ילד, לפחות זה היה ככה, בתור ילדים, היינו עניים, לא היה לנו כלום. אז הם נכנסים לקיוסקים רק בשביל להסתכל על הממתקים. איזה יופי, שתבח שלו, רק לראות, היינו, כמה זה עולה, כמה זה עולה, סתם אתה שואל, עד שהמוכר אומר לך, ילד, אתה בטבוח, יש לך כסף, איך החוצה? טוב. הילד הזה נכנס גם כן לקיוס, כמה עולה הארטיק כזה, כמה עולה הבפלה הזה, כמה עולה מסטיק כזה, ילד, יש לך כסף? לא, אז לך מפה. פתאום הוא נזכר, אמר לו, אתה יודע מה, מצאתי יום איזה ג'ולה, בוא, אני אתן לך אותה, תראה מה אתה נותן לי שם, בוא תראה לי. האיש הזה היה מבין ביהלומים, הוא מסתכל, הוא רואה יהלום ששווה מיליון דולר. הוא אומר, וואו, מה, ילד הזה לא נורמלי. הוא לא תקשיב ילד, אני בשביל הג'ולה הזאת יביא לך, תראה מה אני אביא לך. נתן לו ארגז של ארטיקים, הימיס את האוטו, ארגז של ארטיקים רולר, ארגז של ארטיקים... קראנץ', ארגז של ארטיקים, דסק זמן, ארגז של ארטיקים, בקיצור, פאפלון, כל האוטו ימיס הביא לו הביתה. בסדר? איזה יופי, כל הכבוד לו. אמרתי, תגידו לי, אני רוצה לשאול שאלה. ההורים ישאלו מה זה, הוא הביא לי, למה הוא הביא לך? הבאתי לו ג'ולה, איזה ג'ולה? אני שואל אם הם מבררים, מה דינו של האיש הזה? גנב. למה? אבל הילד הסכים! מה, מה? הילד הסכים! ילד הסכים? ילד יש לו דעת לעשות עסקים, הוא מבין מה זה שווה שאתה עובד עליו בעיניים, ואתה משחק אותה נדיב? אתה גנב! למה? הוא הסכים. הוא הסכים כי הוא לא מבין. זה שאתה אומר אני מסכים לוותר על מצווה, הקדוש ברוך הוא שואל אמונה ועיניו, הוא יסכים להחליף איתך על מצווה בשטויות של עולם הזה שבעולם הבא אתה תקרא את הבגדים שלך? זה לא שייך אצל הקדוש ברוך הוא לעשות דבר כזה והוא לא ייתן לך. רבותיי, אנחנו לא מבינים להעריך, אתם לא מבינים, אין לנו מושג רבותיי מה זה. עכשיו יושבים פה אנשים, כל אחד שנכנס זה זכויות על גבי זכויות. אנחנו בעזרת השם עוד שבועיים, אמור, בהר, בחוקותיי, נכון? אז עוד שבועיים מהשבת הזאת יש לנו פרשת בחוקותיי. אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו, ועשיתם אותם, ונתתי גשמיכם בעיתם, ועץ השדה ייתן פריו, השיג לכם דיית שיתבצר. תראו כמה ברכות, כמה רש"י אומר, עץ השדה ייתן פריו, עצי סרק ייתנו פרי, עץ סרק. איזה ברכות. ומה כתוב בהמשך? ורדפו מכם 50 ומאה מכם רבבה ירדפו.
אותה התורה מגלה לנו סוד. חמש יהודים ירדפו אחרי חמש, אל מאה מחבלים, וירסקו אותם. ומאה ירדפו רבבה, רבבה זה 10,000. שואל רשי על המקום, מה? בואי נה, הדתיים לא לומדים ליבה? וכי ככה הוא החשבון? מה? אם חמש רודפים מאה, כמה פעמים חמש יש במאה? 20 פעם. 20 כפול 100, כמה זה? 2,000. הרי החשבון הוא מגיע ל-2,000, אומר רשי. איך הגעת ל-10,000? אומר רשי, לא רק שיודעים חשבון, החשבון הוא מצוין, רק החשבון הוא לא כמו של אנחנו, שלנו, אנחנו בני האדם. שם בשמיים זה לא כמו פה. אינו דומה מעטים המקיימים את התורה, למרובים המקיימים את התורה. רבותיי, כל מצווה, ברוב עם אדרת מלך, כל מצווה עוד יהודי, זה מכפיל ומכפיל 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 ומכפיל. הקדוש ברוך הוא שומר אותנו, רבותיי, יש היגיון בעם הזה? יש היגיון במציאות שאנחנו קיימת? אתה יודע, אני חושב לעצמי, הכמויות של הטילים שירדו במדינת ישראל מאז שהיא קמה עד היום, אפשר היה לפוצץ את כל הגלובוס הזה 10 פעמים. ואיפה זה ירד? יש שטחים פתוחים, שטחים, כמה שטחים פתוחים יש במדינה הזאת? אני רוצה לדעת. אני אמרתי פעם, נראה לי אש"ף זה ראשי תיבות ארגון שטחים פתוחים. נראה לי. לא, זה לא נכון. יש יד מכוונת. לך לשם. לך לשם. לך לשם. לא ינום ולא ישן שומר ישראל. לא ינום, אני אספר לכם. הרי מה שהיה באותה שבת שמחת תורה, שכולנו נקראנו ועדיין נקראים מזה, וזה ייזכר לדורות, לחרפות ולדיראון. איזה שואה בשעות, איזה דבר. איך הקדוש ברוך הוא הראה לנו פתאום שהסתרת פניך הייתי נבהל. שנייה אחת. גדר אחים שוכללת בעולם. רואה יורה, אל תשאל, רואה יורה ומלכוש, מה אין שם? שנייה אחת רבותיי, הכל נפרץ. 3,000 מחבלים נכנסים למדינת ישראל. לא נתפס. ומי שלא יודע, זה היה תכנון של החיזבאללה, ככה אמר נסראללה, ימח שמו בעצמו. היה תכנון שלהם מהצפון ואלה מהדרום, באותו רגע להתחיל, אלה יכבשו את הדרום ואלה יכבשו את הצפון, ונגמר הסיפור שלנו. אבל מה אלה, הקדוש ברוך הוא שיבש עוד להם את הדעת, שמעו שיש מסיבה ברעים, אז הם הקדימו לצאת לפני האות, והכל השתבש. מה אני רוצה לספר לכם? אני, שבוע או שבועיים אחרי תחילת המלחמה, לקחתי את הילדים שלי לרופא שיניים, ואני ממתין בחוץ, יושב עם עצמי, עובד משהו. ואני שומע, הבת שלי יושבת שם, הבת שלי הגדולה, ונכנס לנרסה איזה גברת, והיא מתחילה לדבר, אני שומע אותה, מדברת, אני מורד גולה בבית ספר ברעננה, אני מחנכת גולה, 6 שנים, בבבבה, בבבבה, טוב, אכפת לי ממנה, מה היא מעניינת אותי. מה הסכים ולא ענייני. אבל איכשהו, הם פתאום התחילו לדבר על המלחמה ועל הא ועל דא, ופתאום אני נכנסתי לתמונה. מה אני קשור עכשיו? היא פונה אליי, המורה. יש מורה ויש סורר ומורה. תגיד לי! אני ולך עכשיו. אתה בתור יהודי מאמין, איפה היה אלוקים בשביעי לאוקטובר? אמרתי לה, גברת, את באמת רוצה תשובה שאני אייבש אותך? אמרה לי, כן. אתה בתור יהודי מאמין, אז אחד שם אומרת לה, הוא לא יהודי מאמין, זה רב. אמרה לה, עוד יותר גרוע. בכלל הוא השם. אמרתי לה, תגידי לגברת, יש לי שאלה לך, את מורה שמעתי, דגולה, חכמה, מבינה, בטח את יודעת חשבון, נכון? ודאי, לומדת ליבה. אמרתי לה, תגידי, בוא נעשה חשבון ביחד. כמה מחבלים נכנסו למדינת ישראל אותו יום? אמרה לי, 3,000. אמרתי לה, יפה, מצוין. שאלה ראשונה, קיבלת וי, הצלחת. עכשיו אני אשאל שאלה. עם איזה נשק הם נכנסו? אתם נכנסו כדי לכבוש את כל הדרום. אתם יודעים כמה נשק היה שם? הזוי. כמויות של קלצ'ניקובים,
לאין מספר, כדורים לאין מספר, רימונים לאין מספר, RPG, טילי לאו, גרזנים, סכינים. מה שאתם מדמיינים בשכל זה אפילו עדיין לא מתחיל. ואתם יודעים מה זה רובה קלצ'ניקוב? אמרתי לה, קלצ'ניקוב זה בשביל רוסים. הרוסים שותים הרבה, עכשיו שהוא שותה הוא לא יודע מה הוא עושה. אז איפה שהוא יראה בטוח הוא קוצר. הקצור, אומרים לו קצור. אמרתי לה, הבנת? גם מטומטם אם יחזיק ביד שלו קלצ'ניקוב, אם הוא הוריד 10, הוא דפוק. אין לי יותר מדי לעשות, אין יותר מדי. אמרתי לה, תגידי לי, בוא נעשה חשבון. אמרתי לה, תודה חשבון. 3,000 כפול 10. נגיד שהם הכי דפוקים בעולם. הם אמרו שזה חבר'ה שהתאמנו שנה שלמה. אם אני הייתי מתאמן שנה שלמה עם קלצ'ניקוב, והייתי מוריד 1,000. אמרתי לה, תגידי לי, בוא נעשה חשבון פשוט. 3,000 כפול 10, כמה זה? אמרתי 30,000. אמרתי לה, נו! הם הרגו 30,000! אמרתי לה, לפי חשבון, אם ניקח 3,000 והם הרגו 1,400, אז כל אחד לא הרג גם אחד. יוצא שרק חצי מהם הרגו והשאר לא. אה? אמרתי, מסתבר שגם חשבון את לא יודעת. שאלה שנייה. תגידי לי, כשהם הגיעו, אתם יודעים איך הם הגיעו המטומטמים? הם באו עם דיסקים, כלי עבודה, חושב שבא לעבוד המטומטם. היה להם דפים שכתוב בית, כל בית בדיוק מה יש. יש כלב, אין כלב, כמה אנשים, הכל הם ידעו מאותו נבלה שאכל את לחמנו פה, אוכל לחמי, הגדיל עליי הכב, שאנחנו נותנים להם פרנסה. הם באים לבית, הם יודעים שיש בפנים איזה סקנה, הוא עומד עם דיסק עכשיו ומנסר את הסורג. רגעי, מה אתה מטומטם, באת לעבוד? מה אתה עושה? בזמן הזה לך, תערוג 1,000, 2,000. מה אתה עושה? לך קדימה, לך. יש כאלה מהם נכנסו לבתים, פתחו את המקרר, לקחו קולה, הוציאו באפלות, שמו סרט ויושבים לראות עם רגעים על השולחן. תגידי, מה אתם לעשות פה? טמבלים. השם דפק להם את השכל, אני אומר לה. תארי לך ש1,000 מהם, 1,000, 2,000 מספיק פה, 1,000 נוסעים למרכז. עומדים בכביש גאה. מה היה קורה כבר? ספרו לי. מי יכל לחשוב, אני לא רוצה לדמיין גם. אמרתי לה, השם לקח להם את השכל. אמרתי לה עוד שאלה, גברת. את שאלת אותי שאלה אחת, יש לי מלא שאלות, אנחנו לומדים גמרא. יש לי עוד שאלה בשבילך. אמרתי לה את התשובה, השאלה הזאת היא גם רבי עקיבא איגר לא יכול לענות עליה. אמרתי לה, תגידי לי, טמבלים כמוהם. הגעתם לפה, אתם רואים 7 שעות הולכים, הכל פנוי, ריק. טלפון למפקדה, וואלה יא ראיס. וואלה בו, הכל ריק. תשלח עוד 10,000, 20,000 בו. למה הוא לא מתקשר? למה לא שלחו עוד? השם דפק להם את השכל. רבותיי, הגדר פתוחה, מה הבעיה לבוא עוד? מי שלא קיבל אישור משמיים לבוא, לא יבוא. ומי שלא קיבל אישור להגיע למקום, לא יגיע. הגמרא במסכת סוכה אומרת, רגלוי דעיני שינון ערבין ליל יום הדין, לאתר דמטבעין יתה, תמן מובילין יתה. הרגליים של האדם יחתמו ערבות על כל אדם, והם יביאו אותו בדיוק לאן שהוא צריך למות. אז אנשים מספרים לי איפה היה האלוקים, ואני, אתם יודעים מה הכי כואב לי? אנחנו בתור יהודים. איפה היה האלוקים? אם אלוקים לא היה, אנחנו לא נהיה פה דקה. גברת, אני אשאל אותך, אני רוצה לשאול שאלה. תגידו לי, איפה היה האלוקים? רגע. ולפני 4 שבועות בערך, אותו מוצא שבת ששלחו לנו את כל הטילים מאיראן. רבותיי, זה במכה אחת. אי אפשר לצאת מדבר כזה, אין שום היגיון בעולם. נו, כשהצלחנו והיה ניסים למעלה מהטבע שאי אפשר לתאר, מישהו אמר, וואו, אלוקים! כשאנחנו מצליחים, מה אמרו? וואלה, חיל האוויר, קרא אותם. אתם שמים לב כמה אנחנו מטומטמים, תסלחו לי. שמצליחים, זה אנחנו. שלא מצליחים, מה אתה עושה? איזה יופי. קוקו! לא הבנתי, אם הכל זה אלוקים, אז גם את הקרדיט תן לו. אתם יודעים, יש בן אדם נולד לו בן. אח שלי, תגיד מזל טוב. תגיד מברוק. מה, מברוק? לאחוק נולד בן. מזל טוב, מזל טוב. כשנולדת בת, אז הוא מביא לך הזמנה לחתונה. אז הוא אומר לו, מזל טוב, בואו קודם כל מזל טוב שעומדה לך בת. עכשיו מזל טוב שהיא מתחתנת, אחר לא ידענו. אתם יודעים איך עושים זבד הבת? יונתי בחגבי הסלע, בסתר המדרגה, מסתירים, נולד לי בת. ואם כבר זה התגלה, מה אחי? כשנולד לו בן, מה אומר? נולד לאחוק בן. כשנולד לו בת, אשתי הביאה בת. בת זה איזה, לא אני, אני לא קשור. תבוא אליו בטענות. בן זה אני. אתם מבינים רבותי איך אומרים?
הכישלון יתום. אבל ההצלחה, יש לה מלא מלא הורים. מה פתאום, זה בזכותי, בזכותי, בזכותי. אני לא מצליח להבין, באמת שאני לא מצליח להבין. אני שואל את עצמי, רבותיי, כמה אנחנו צריכים להודות היום הזה לקדוש ברוך הוא? בכלל, כל יום, בפרט היום הזה, מי היה מאמין שאחרי שואה איומה כזו, 6 מיליון נעלמים מן העולם, מי היה מאמין שבדיוק אחרי זה, רבותיי, תקום פה מדינה של יהודים, שנוכל ללכת פה ולהניח תפילים ומניינים? אנחנו רואים את זה טבעי, רבותיי, אנשים ברוסיה התחברו מתחת לאדמה לעשות פסח, להניח תפילין. אנשים באינקוויזיציות, בספרד, אתם יודעים, בשואה אנשים התחברו כדי להחרפו נפשם, הם תופסים אותו, הורגים אותו. אתה היום לוקחת עם תפילין תחת השכם של פה ללכת ולהגיע בית כנסת הזו, בית כנסת ההוא, ומניינים ומניינים ושיעורי תורה ומצות ומה? הכל מובן מאליו, אה? מזמור לתודה. הראו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה. תפתח את העיניים שלך ותדע להגיד תודה. רבותיי, יהודי צריך לדעת להעריך מה זה יהודי, כי נשק כמו שלנו לאף אחד אין. נשק שלנו שזה האמונה והתורה לאף אחד בעולם הזה אין. האיראנים, אני אומר לכם, רוצים לקרוא את הבשר שלהם מעצבים. הם לא מצליחים להבין איך יכול להיות שזה לא הצליח להם. כולם יודעים בסתר ליבם את הסוד שלנו. הם יודעים מה זה עם ישראל. הם יודעים שמעלינו יש בורא עולם. כולם יודעים את זה, רבותיי, וליבם נקרע. מה עושים עם העם הזה? איך אפשר על העם הזה? אבל התשובה היא שאף אחד, אף אחד לא יקום ולא יהיה, לא ייטוש אדוני עמו, ונחלתו לא יעזוב. אנחנו צריכים לדעת מה המעלה שלנו בתור יהודים. להיות בגאווה יהודית, להרים את הראש ותרום ותגביע קרננו למעלה. להיות שמחים בעצם היותנו יהודים, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם שלא עשה ניגוי. אתם יודעים, הרב משה פיינשטיין עליו השלום, היה ענק בענקים, תלמיד חכם, מבהיל, היה זיכרון שלו והידע שלו בתורה היה מפחיד. מרן הרב עובדיה עליו השלום, סודרים לו כל ישראל סיפר, אומר, אני הייתי אצל מלכים, אצל רוזנים, אצל רבנים, בחיים שלי לא התרגשתי והזדעזעתי, כמו פעם אחת בחיי. שהלכתי בפעם הראשונה לראות את הגאון הרב משה פיינשטיין. אומר, הייתי באוטו ומתרגש כמו ילד לבר מצווה. אומר, הלכתי לראות את הגאון הגדול הזה. הרב פיינשטיין לא נותן לאף אחד לדבר אצלו. אולי סומך על אף אחד, היחידי שנתן לו לתת שיעור ארוך, זה היה מרן הרב עובדיה. הרב פיינשטיין עליו השלום רבותיי, ענב שבענבים. יום אחד הוא הלך ברחוב, אז קראו לו הרב משה פיינשטיין, משה. אז הוא הולך ברחוב, אז מישהו קרא, אחד צעק, משה, משה! הרב פיינשטיין היה רחוק, הגיע אליו, אמר לו, קראת לי? חס ושלום, הרב! הרב, אני אקרא משה! אמר לו, אבל קוראים לי משה. חס ושלום. אצלנו היום זה הפוך. אם עכשיו מישהו נכנס, אומר, הרב, כולם מסתובבים. אתה אומר, די, עיניי, אני לא מסתובב. עודי הרב פיינשטיין, הענק הזה יום אחד, ידוע בשולחן ערוך כתוב שבסימן פייטט, מרן מביא שאסור לאדם לעשות צרכיו קודם התפילה, אסור לעשות כלום, צריך להתפלל. כתוב אפילו אסור לדבר עם חברו, להאריך בדיבור, שלא ישכח להתפלל, אתה צריך להתפלל. היה, היה יום אחד מישהו רואה את הרב פיינשטיין, בדרך לישיבה, בבוקר לפני התפילה, והוא עוצר ליד הקיוסק ומסתכל על העיתון. מסתכל, מסתכל. ואז מסתובב ועולה לבית המדרש. וואי וואי, דפסתי את הרב על חם. רב! רב מוישה! הגדול הזה, בעל האיגרס מוישה! הוא יושב עם עיתון לפני התפילה, רחמנא ליצלן! בסדר. הוא לא התבייש. בא אחרי התפילה, אומר לו, כבוד הרב, תוריי ולימוד, אני צריך. מה זה צריך להיות? אמר לו, מה קרה? אמר לו, ראיתי את הרב, הוא מסתכל בעיתון לפני התפילה. אמר לו הרב, איי, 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 תפסת אותי, אבל אני אגלה לך. אומר לו, אני אגיד לך, אתמול בלילה היה הכרעה של הבחירות בארצות הברית ורציתי לראות מי נבחר. נו, איזה תשובה, רציתי לראות מי נבחר, זו התשובה. אז רציתי לראות מי נבחר, מה זה אומר? רצית לראות, אבל לפני התפילה. אמר לו הרב, אני יודע שאתה רוצה לשאול דינו מה נפקא מינה, אז אני אענה לך.
אני עכשיו הייתי בדרך לברך ברוך אתה השם אלוקינו חיים שלא עשה ניגוי. רציתי לראות איך אני אומר שלא עשה ניגוי. אנשים אומרים שלא עשה ניגוי, מדמיין עצמם איזה פלח. שלא עשה לי איזה פלח, איזה מדרוב שם, איזה תאילנדי שם בשדה. שלא עשה ניגוי מי? שלא עשה לי ביידן. אתה רואה טוב, ביידן? הוא אפילו לא מתחיל להגיע לקצה של הקצה, של הקצה של הקצה, ונמשיך ככה עד סוף. הוא לא מגיע למצווה אחת, ליהודי אחד, למשהו הכי קטן. עכשיו אני מברך שלא עשה לי גוי. אנחנו יודעים להעריך את עצמנו. אני אספר לכם סיפור, אני לפני כחודש וחצי, מור אבי עליו שלום נפטר, ישבנו שבעה, והגיע איזה חכם אחד, יהודי ירש שמיים, צדיק, יסוד עולם, מקובל גדול, פלא פלאות, משהו באמת פלא האיש הזה. קוראים לרב יוסף חיים. בקיצור, לא היו אנשים, אז הוא בא לצאת, אמרתי לו, הרב, רגע, רגע, רגע. והיה בבוקר כבר בשעות המאוחרות, ושאנשים לא, אמרתי לו, דבר. אתה לא הולך בלי להגיד לי איזה דבר תורה. אני לא יודע מי נמצא, לי תגיד משהו. תגיד. אמר, זה מה, אני אספר לך משהו. הוא אומר, בדיוק על מה שאמרתי לכם. חביבים ישראל, אומר, אתה לה באבות שנקראו בנים למקום. הוא אומר לי, תראה, אני מספר לך סיפור שאני ראיתי ושמעתי את זה מפעל המעשה. רבותיי, תקשיבו טוב. סיפור כזה לא שמעתם בחיים שלכם. הוא אומר, אנחנו נמצאים בכולל ומביאים לנו, אתם יודעים, בכוללים, מביאים עוגות, מביאים שתייה, מביאים זה, לא נשמעת, לרפואת, להצלחת, כן? אמרתי פעם, שיש להם קרס כזה גודל. למה? אומר לך, תראה, פה זה חתונה, זה ברית מילה, זה זוהר. זוהר ליל ברית המילה, זה ברית, זה בר מצווה. זה לילו נשמת וזה לילוי בתנד. זה הכל עובד. אז עד שהבטן גודלת, שמים אותה על העגלה ולוקחים אותה הביתה. אמרתי לו, יא חביבי, הוא אומר, הגיע אלינו בחור. נראה, אתה יודע, מעונן חלקית עד בהיר. מה זה אומר? קולטים עליו שהוא בתחילת הדרך שלו. כנסיים שחורות, חולצה לבנה, זיפי זקן, חמוד כזה. אז הוא מביא מלא דברים, עוגות, זה, ותראה כל האברכים חייכים, שטבח שבו, הגיעו תיקונים, תיקונים. מעלים ניצוצות היום בעזרת השם. בקיצור רבותיי, אומר לו, זה לא נשמעת? לא, לא, לא. להצלחת? לא, לא. לרפואת? לא. מה כן? מה להם זה הודעיה, הודעיה. הודעיה. הודעיה על מה? מה, אתם רוצים לשמוע? אומר לו, כן, תספר. אומר לו, זה סיפור, אבל... אני רוצים לשמוע, בטח. הוא מרים את החולצה, והוא מראה להם שכל היד שלו זה כמו עץ, הכל מלא כעקועים. היד הזאת, היד הזאת, מראה להם ברוזניים שלו חורים, נקבים, נקבים, חלולים, חלולים. כל אוזן היה לו עגילים על כל האוזן. פה, פה, חורים באף, הכל חורים. אומר להם, תקשיבו טוב, קיבוצניק, חילוני, לא מכיר לא שבת, לא תפילין, לא כיפור, שום קשר לכלום. אוכל כל מה שזז, ואם זה לא זז, מזיז ואוכל. הבנתם? זה אני. אומר להם, אני חובב טבע ברמות שאתם לא מכירים, אין דברים כאלה. אני צריך לצאת לג'ונגלים כדי שלהירגע. לא להחסיבו בספארי, שיהיה בגרמת גן ורואה אריה נרקומן נרדף. לא, אני צריך לראות בפעולה. ואני התחתנתי, יש לי שלושה ילדים, ושתי יודעת שזה התנאי שלי, אני התחתנתי איתך, אני הולך טעל. ויודעת. אומר, יצאתי לסיבוב של שבועיים, לאיזה חור באמזונה, ג'אנם שמה. אומר, הגעתי לשם, הזכרתי ג'יפ, 4x4, מפלצתי, ויצאתי לדרך. ואני רואה אדרים אדרים של גנות, אדרים של קרנפים, פילים. מה לא ראיתי, אל תשאלו, פילים, אריות, דובים, נמרים, הכל אני רואה. אני יודע גם, אני מכיר שטח, אז אני יודע גם איפה להתחקות אחרי. אומר, ויהי ביום השישי. והנה, אני מסתכל במשקפת, ואני רואה את השטח, וואו, איזה יופי. ופתאום אני רואה מרחוק, צבעים, כל מיני צבעים. מה זה? אני נוסע עם הרכב לשם, מגיע לאזור שפחות או יותר שהסתכלתי, אני מסתכל ואני רואה מעליי כל מיני ציפורים בכל מיני צבעים להתעלף. אומר, אני מסתכל במשקפת, אני רואה שהם קרובים אליי, לא צריך משקפת, אני מסתכל, לקחתי מצלמה ואני יוצא מהג'י, מתחיל צלם, צלם. צלם, צלם, והוא לא יודע שהם צלמים אותו. פתאום הוא מרגיש שמחזיקים אותו שני אנשים, מרימים אותו כמו עוף. הוא מסתכל, הוא רואה שני קושים ענקיים, 2.10 מטר, מרימים אותו, כאילו מרימים עוף. הוא מנענע את הרגליים, ואפילו לא בדיחה בשבילהם. אומרים לו, וולו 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 וולו. אין עם מי לדבר.
דבר איתם, אין להם מידם, לא מבין כלום. רבותיי, לוקחים אותו, עוברים כל מיני בבוכים, בתוך היה רבע שעה מכניסים אותו, הוא מתחיל להריח ריח של הלאש. הוא מגיע למקום, הוא רואה על הרצפה גולגולות, ידיים, רגליים, הוא מבין שהוא הולך להיות היום בארוחת ערב, רק שהוא הולך להיות הארוחה. עזבו אותי, אין לי מי לדבר בכלל, הם מחזיקים אותו, הם לא מרגישים אותו אפילו. מביאים אותו לראש השבט. הוא מנסה לדבר איתו, אולי הוא יבין, הוא מדבר איתו אנגלית ולתדמתו, ולשמחתו הרבה, כן, הוא יודע אנגלית. הוא אומר, לא עזוב אותי, אני רוצה לחיות. אתה רוצה לחיות, אנחנו רוצים לחיות, אתה האוכל שלנו. מה, אתה לא תופס פרות לאכול? מה, הפרה לא רוצה לחיות? אז אתה תופס פרה לאכול, אנחנו תופסים בני אדם. אמרו לו, עזבו אותי, יש לי ילדים אישה. אמרו לו, למה לבאת אותה? היינו מאוד שמחים. היה לנו ארוחה יותר גדולה. מה באת לבד? אתה משוגע? אומר, מה אני עושה? תראו מה זה שכל שהקדוש ברוך הוא פתאום נותן לבן אדם. אתם יודעים מה הוא אמר לו? אני לא מצליח להתעסק איתי. להתעסק איתי. אמרו, למה? אומר לו, אני הבן של אלוקים, אני יהודי. שבו שכל. רבותיי, בן אדם קיבוץ ניק פתאום קבל מהשמיים תדר. תשמע, אני לא כדאי לך להתעסק איתי, אני הבן של אלוקים, אני יהודי. איך שהוא שמע את זה, ראש השבט הלך ארבע צעדים אחורה. אתה הבן של אלוקים? אתה יהודי? אני לא מתעסק איתך. אנחנו לא נוגעים בך. וואה, זה נרגע. אבל זה ארך כמה שניות ופתאום הוא חוזר אליו חזרה. כשהוא חוזר זה כבר לא נשמע טוב. אמר לו, רגע, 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 מי אמר שאתה לא עובד עליי? מי אמר שאתה יהודי? תוכיח לי. מה הוא יוכיח? להוציא תעודת זהות? בוא נראה לו. אמר לו, איך אני אוכיח לך? אמר לו, תקשיב טוב, אני אגיד לך איך תוכיח לי. אם אתה הבן של אלוקים, יש לך דיבור איתו, נכון? תקשיב טוב, אנחנו פה כבר 4-5 שנים אין לנו מים. הבורות שלנו כבר נגמרים, אנחנו הולכים למות. אני מכנס לך פה לחדר, יש עכשיו שעה 12 בצהריים, יש לך עד 8 בערב. להתפלל, הוציא לנו גשם. אם יש גשם, אתה ניצל. ואם לא, אתה ניצלה. אנחנו נשים אותך על המנגל, אתה נראה לי דווקא טעים. רבותיי, זורק אותו לתוך החדר, שוגע את הדלת. זה נכנס בפנים, הוא לא יודע מי זה אלוקים, הוא לא דיבר איתו בחיים. איך הוא יפנה, מה הוא יגיד? הוא אומר, קודם כל שעה וחצי אני רק בוכה. בוכה, בוכה, נזכר באשתו, נזכר בילדים. פתאום עולה לסיטואציה, איך הוא על המנגל, איך הופכים אותו, איך לוקחים לו את הכבד, הוא חוטף לו את הלב. וואו, והוא לא יודע מה לחשוב. פתאום מרים עיניים למעלה, הוא אומר, אלוקים, ריבונו של העולם, לא יודע איך קוראים לך, לא לימדו אותי אף פעם, אבל אני יודע שאתה קיים. תראה, אני, תראו מה זה יהודי, אני מתבייש שאני פונה אליך רק שיש לי, שלא טוב לי, אבל אני חייב את העזרה שלך. תשמעו מה זה יהודי. אני מתחנן אליך, תוריד לבהמות האלה מים. תציל אותי מהם, תן להם גשם. רבותיי, הוא לא, אומר, אני לא ראיתי דבר כזה, אומר, אני לא מסיים, חמש שנים אין שם מים. גשם, הוא שומע בחוץ כפיים, כל הקניבלים האלה עושים, בולו, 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 בולו. בבן של אלוקים הזה עובד. הראש השבט אמר להם. אז הוא מעיז לפתוח את הדלת, הוא מגיע לראש השבט, אמר לו, פה, פה, בן של אלוקים, כל הכבוד. אנחנו לא נאכל אותך. הוא אומר, אז אני יכול ללכת? הוא אומר, תגיד, אתה השתגעת? עד שיש לנו פה את הבן של אלוקים, שחרר אותך. אם יש פה מחלות, באים אליך. אם יש מישהו, אין לו ילדים, באים אליך. כל הצערות, אתה עכשיו הרב הראשי לקניבלים. הבנת? זה אמר, וואלק. מה יהיה איתי? אני לא יצא פה בחיים, יהיה עם החיות האלה, יתנו לי לאכול שוק של בן אדם. מה יהיה? פתאום הוא אומר, נראה עוד רעיון עליו בראש המות, תגיד, אדוני ראש השבט, אתה אוהב את הגשם ככה חלש, אתה רוצה יותר חזק? הוא אומר לו, חזק, אתה יכול? הוא אומר לו, בטח. אומר לו, נו, תעשה. הוא אומר לו, לא, אני אגיד לך את האמת, צריך לטבול בשביל זה. אם אני אטבול, אז אני מתפלל, זה ירד לך גשם חזק ויהיה לכם מלא מים. יופי. אז לך אתבול, מכון הלכת, הוא אומר לו, כן. זה אמר, זהו, אני בורח. איך שהוא בא לצד, הוא אומר לו, רגע, רגע, קים מלאכה וצווה לך, שמוכן בכל דרכך, יש פה שתי מלאכי חבלה, יקחו אותך. הוא מסתכל, רואה שתי עמודי חשמל לידו, לוקחים אותו. הלך עליי, אין אפשר לברוח. טוב, הוא הולך איתם, הולך, יש איזה בור רחוק של מים שיכול לטבול שם. הם מגיעים ככה מרחוק, כזה 100 מטר מרחק מהבור, הוא עוצר אותם, עושה להם, אז הוא מסביר להם במה שהם יכולים להבין עם הידיים שלו שהוא הבן של אלוקים וזה לא מתאים שהבן של אלוקים יטבול והם יראו אותו שהוא טובל אז שיסתובבו לצד השני שלא יסתכלו ואחרי זה הוא אומר להם רגע אבל תתרחקו
הם מתרחקים, מתרחקים, מרחיק אותם עוד איזה 100 מטר, הוא מתקרב לבור, ואז הוא נותן את הריצה של החיים שלו לכיוון הג'יפ. אומר, אני מגיע לג'יפ בתקווה שיש מפתחות למה, אם לא, אני אבוד. מגיע לג'יפ, פותח את הדלת, המפתחות בפנים, הוא בניע ובורח. אומר להם, מאז חזרתי בתשובה שלמה, וזה הסעודת הודיה שלי, שאני לא נהייתי סעודת הודיה של הקניבלים. אתם הבנתם, רבותיי? קניבלי מבין מה זה יהודי. אתם הבנתם? קניבלי מבין מה זה בן של אלוקים. אתה לא מבין, ישראל לא ידע? ידע שור קונהו. וחמור יבוס בעליו. ישראל לא ידע? עמי לא התבונן. אותה אנחנו עם הנצח. אנחנו עם שלא תלוי בטילים, ולא תלוי בברגמות, ולא תלויים בטנקים, ולא תלויים בכלום. אלה ברכב. אומרים מה זה אלה? אלה זה עבודה זרה, אלה אלוהיך ישראל. ואלה בסוסי. ואנחנו, אוי ואבוי. אנחנו בשם אדוני אלוהינו נזכיר. והתוצאה תהיה מדהימה. המה! קרעו ונפלו ואנחנו קמנו ביתנו. זה מגינת ליבם של כל שונאי ישראל. הם לא יכולים להכיל את זה. איך יכול להיות שכל כלי יוצר עלייך לא יצלח? שולחים כתבאמים, שולחים, רבותיי, טילים שבאו מאיראן, אמרו לי אנשים, הרב זה טיל גובה 12 מטר. הרב, אתה רואה אותו, אתה מקבל חלחלה אוחזת למי שהוא רואה אותם, כמו מלכי חבלה שהיו במצרים. וכל אלה נעלמים. 333 במספר. רבותיי, זה לא נתפס בשכל אנוש. רק אחרי יומיים, מי שזוכר, אחרי יומיים שלושה כתבאמים הגיעו מהחוטים. צריך לזכור שיש יד מושכת בחוטים. שלושה כתבאמים הגיעו משם ופגעו שם בצפון ופצעו מלא אנשים בתוך איזה מתנס. רק להראות לנו משמיים, חבר'ה, תראו מה זה יכול לעשות. מי שזוכר במלחמת המפרץ? במלחמת המפרץ. אז 39 טילים ירדו בסך הכל של סקאדים על מדינת ישראל. רבותיי, הפילו בתים, אנשים נפלו מהבית, נערו את הבגדים, הלכו הביתה. ניסים של... בניינים שלמים נפלו. בניינים שלמים. והנה, רבותיי, אז אנשים, וואי, כנראה שאין לזה כוח. יום אחד בסעודיה, בערב הסעודית או סעודיה, אחד משניים, אני חושב, זה ערב הסעודי זה, או סעודיה? כן, שם נפל טיל אחד על מחנה של אמריקאים, מתו שם איזה 220 חיילים. אחד, טיל אחד. 39 טילים על מדינה, לא ינום ולא ישן שומר ישראל. אתם יודעים מה הבדיחה הכי גדולה? אבי עליו השלום היה באותה תקופה בבית חולים אחרי תאונת דרכים. כשבאתי לבית החולים, יש שם קפיטריה, ואני רואה, הקפיטריה לא קיימת, ואני רואה בקפיטריה רק מיטות. שאלתי, מה קרה לקפיטריה? איזה קפיטריה בראש שלך? אנחנו לפעמים מלחמה עם זה, מתכוננים פה לאלפים אלפים של הרוגים. דרך אגב, יש לי שכן, שהוא עובד בהצלה. באותו לילה הוא מספר לי, באותו לילה שהגיעו פה הטילים מאיראן, הוא מספר לי, הרב, אני לא רוצה להפחיד אותך, אבל תדע לך, הכנו ללילה הזה 15,000 ניילונים למתים. שמעתם את ההתכוננות? 15,000 ניילונים למתים, הוא אומר לי, וזה הערכה דקה. ואנחנו קיים בבוקר, תזרם ורוח תסיים ושערה תפיץ אותם, ואתה תגיל באדוני וקדוש ישראל תתהלל. יש דברים כאלה, תגידו לי. רבותיי, אני אומר לכם, במלחמת המפרץ, אומרים לי, תגיד, השתגעת, מתקומים פה לעשרות אלפים הרוגים. הקפיטריה הפכה להיות בית חולים, הכל מיטות. אחרי המלחמה, כלום. שמעו את הודעת דובר צה"ל. מה אתם אומרים על המלחמה? העורף היה מוכן טוב. אני הולך להתעלף. הקשה עורף היה מוכן טוב? מה זה השטויות האלה? מה מוכן טוב? מה מוכן טוב עם סמרטוט על הדלת עם קונומיקה? מוכן מה? על מה מוכן? או שהיו ניסים בצהל, אתם יודעים מה אמרו ברדיו? החילוני. פיית המזל הייתה עם חיילנו. הפייה הגיעה. איזה יופי. מישהו פה התחלק על בננה או על לא יודע על מה. מה הולך כאן? שיש ניסים? פיית המזל, בלבולי מוח, שלא הולך איפה אלוקים. תגידו לי מה זה פה? מה הולך כאן? אם אנחנו לא נעריך את עצמנו כיהודים, תדעו לכם, אף אחד גם לא יעריך אותנו כיהודים. אתם יודעים למה מזלזלים בנו בעולם? כי אנחנו מזלזלים בעצמנו. שאדם יכבד את עצמו, שאדם יבין, אני איש נכבד, אני בן של אלוקים. כמו שאותו יהודי אמר לקניבלי, בלי להתבלבל, השם נתן לו דעת, אני בן של אלוקים, אתם יודעים איזה מביא לזה? עם מי אתה לא להתעסק? הוא הלך 4 צעדים אחורה.
כולנו רבותיי צריכים לדעת, לא ינום ולא ישן שומר ישראל. כולנו צריכים לדעת שאנחנו בניו של בורא עולם, מלך מלכי המלכים, יהודי הוא חכם, יהודי תמיד חכם, אבל תשתמש בשכל שלך נכון. אני אספר לכם סיפור לסיום. היה פעם איזה יהודי אחד, עלה לרכבת. אז עלה מזל שלו, איפה הוא יושב ליד איזה גוי אחד. פילוסוף גדול ועשיר גדול. אז הפילוסוף מסתכל על היהודי באיזה זלזול ואומר לו, מה אתה עושה בחיים שלך? אתה יודע מי, אני פילוסוף, יש לי כסף, יש לי בתים, יש לי זה. מה אתה? תראה איך אתה נראה, מה אתה? אבל יודעים מה זה, מה אני? אני לא פילוסוף ולא זה, אבל גם אני מתמרוויח. אומר לו, ממה אתה מרוויח? אומר לו, אני מרוויח משאלות. מה זה מרוויח משאלות? אומר לו, אני שואל שאלה, אנשים, אני שואל אותם שאלה, אם אני שואל שאלה והוא לא יודע לענות, הוא נותן לי 100 דולר, אם הוא שואל אותי שאלה ולא יודע לענות, הוא נותן לו 10 דולר. יפה? יהודי, אתה יודע מה? אני פילוסוף. בוא נתחיל. שאל אתה הראשון, אומר ליהודי. בשמחה. אומר ליהודי, תגיד לי, מה זה? חיה, האורך שלה הוא 8 מטר, יש לה 18 צבעים, יש לה 40 קרניים, 660 שיניים, יש לה 80 עיניים בפרצוף. הוא קיבס אחורה. מנסה לחשוב, מה זה עבא, מה זה... טוב, אני לא יודע. לא יודע, 100 דולר. תביא. נותן לו, אומר לו, טוב, עכשיו אני שואל אותך שם, מה השאלה? מה זה החיה הזאת? אומר לו, לא יודע, קח 10 דולר. אין רק עם חכם ונבון הגוי הגדול הזה. אנחנו לא צריכים את כל המשוגעים. רבותיי, עם השכל שאנחנו סובבים את כל העולם. לנו יש שכל, בשביל מה תנו לנו שכל? למה היהודים הכרחים בעולם? בשביל מה? בשביל שנעבוד ברחובות? בשביל שתלמד תורה, בשביל זה קיבלת שכל. לגוי, אין שכל. אין שכל. אתם יודעים, הערבים האלה, ברוך השם, השם עושה אותם דמבלים. היה פעם איזה ערבי אחד בא ליהודי, אומר לו, וואלה, אתה חייב להגיד לי מה זה פה. אומר לו, מה זה בו? אומר לו, מה? איך יכול להיות, וואלה, אנחנו חזקים, ואתם חלשים, אתם מנצחים אותנו. אומר לו, יודעים, זה בגלל האינטליגנציה. אומר לו, שאו עדה אינטליגנציה. לא אינטליגנציה. שאו עדה אינטליגנציה. אומר לו, יהודי, הנה, אני אראה לך מה זה אינטליגנציה. היה שם גזע עץ קרות, יהודי שם את היד שלו, אומר לערבי, אתה חזק, נכון? וואלה, חזק. תן לי פה בוקס הכי חזק. אומר לו, וואלה, אני רסק לך את היד, אני חבל, אנחנו בסדר. אומר לו, לא, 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 תן, תן. לא, מה פתאום, לא כדאי. בסוף אומר לו, אני תן! וואלה, אני נותן, תן. הוא הרים את היד, יהודי מוציא את היד, איי! אומר לו, שוואד, אמר לו, הידה אינטליגנציה. הוא היה מבסוט. תודה רבה, ענית לי. הולך לכפר, אני יודע למה יהודים נצחים. אומר למה? וואלה, זה בגלל אינטליגנציה. המשנון, שאו עדה אינטליגנציה, אינטליגנציה. שאו חיפש משהו לשים את היד לו מצא, שם את היד פה. אומר לו, תצא הכי חזק. הוציא את היד, פום, שבר לו את הפנים. זה אינטליגנציה של ערבי. פתח את העיניים שלך שתתחיל להבין כמה אתה שווה, אח שלי. תגיד, ברוך אתה השם שלא עשני מחמוד, שלא עשני מוחמד, שלא עשני חמודי, שלא עשני מדרובי, שלא עשני אף אחד, שעשני יהודי. אני יהודי בן של מלך. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שלא עשני גוי. זכינו להיות בניו של מקום. חיבה יתרה נודעת לנו. מתי החיבה היא גדולה? כשהיא נודעת לנו. נשמח ונעלוז בדברי תלמוד תורתך. היהודי, הייחודיות שלו זה התורה שלו. העולם יזכה אותנו. והבדילנו מן התורים, נתנו תורתו. זה ההבדל שלנו. נזכה לגאולה שלמה. ברחמים! העולם יפיל כל אויבינו ושמנו תחת רגלינו. חרבם תבוא בלבם, כשתם תשברנה. נזכה לגאולה שלמה בקרוב ברחמים. אמן.